היי לכולם. רגע כאילו לפני איזה 20 דקות, חצי שעה, עלה סרטון לעשות פיתה שיוצאת ממש טובה. כאילו לא הולך לכם, אבל פיתה, כאילו לקחת פיתה קפואה ולהפוך אותה רק במיקרוגל בלי טוסטר או משהו טעימה, רכה, נוחה כזאתי, קשקשית כזאתי. וגם אחרי זה עלה הסרטון הולך להכין ברד ממש בקלות בתוך... לא, אני לא יודעת כמה זמן, כי אני תפתחו במתכון. ועכשיו אני אוכלת לי פיצה טעימה שאכלתי בספר. אני יודעת, לא רואים כל כך את הכבידה, כי זה היה כבידה כאילו שמפוררת ממש דק, אז יש פה המון כבידה, לא יותר מדי, אבל יש פה, פשוט היא מפוררת דק, אז כמו שרואים. טעים ממש. פיצה שממליצה עליה, ואפשר להכין אותה או עם קרצ'ופ, או עם רוטב פיצה, לדעתי גם עם רוטב קמניות. אך אני אומרת, אם אתם רוצים שיעלה המתכון של איך להכין את הפיצה הזאת ממש 5 דקות בערך, בספר, אז תיתנו לסרטון הזה 10-15 לייקים, או 10-15 צפיות, וכמה לייקים, פחות 10-15, ואני אעשה סרטון ואני אראה בו איך להכין את הפיצה. ביי.